היי גייז, ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אני יודעת שגם יש לי צופים גברים, אבל בוא נגיד את האמת, רוב המוחלט כאן של הערוץ זה לגמרי נשים, וחשבתי שאני יכולה לעשות סרטון קצת שונה היום, שקצת יותר עוסק בעצמה נשית. אם אתם שומעים דפיקות, זה בגלל שבונים כאן מגדל ממש ליד, אז אני מתנצלת, אבל כמו שאפשר לראות, אני נמצאת עכשיו בקנדה אצל אמא שלי, ואני עם ליה, וממש קשה לי למצוא זמן לצלם, אז היא עכשיו נרדמת. אז אני הולכת לצלם את זה עכשיו. אני בטח שלא אחת שיודעת הכל ויכולה לתת טיפים על כל תחום בחיים, אבל אם יש משהו שבאמת שואלים אותי המון, זה על זה שאני עזבתי מקום עבודה בשביל לעסוק באיפור ובתור אישה, איך אני מצליחה להתמודד עם זה שאני גם אימא וגם עצמאית וגם עובדת וחיי זוגיות והכל. הסרטון הזה לא הולך להיות טיפים כל כך, יותר שיחה ביניהם, ואני אשמח אם אתם תשתפו את מה שאתם יש לכם להגיד על זה למטה בתגובות. אני כל הזמן קוראת את התגובות שלכם, הרבה מכם רושמות לי, אם את באמת קוראת את התגובות אז תתייחסי בבקשה ודברים כאלה. אני באמת לא יכולה להגיב לכולם, אבל אני קוראת באמת את כל התגובות. יש משהו בפמיניזם שאיפשהו קצת פגע בנו בתור נשים. אם פעם לפני 200 שנים אישה פשוט היו מצפים ממנה להישאר בבית, לגדל את הילדים, לבשל ולנקות בגדול, אז היום הם מצפים מאיתנו הרבה יותר. מצפים מאיתנו בנוסף לכל מה שעכשיו אמרתי, גם לעבוד וקריירה, כאילו אם אנחנו רוצות להיות שוות במרכאות, אז אנחנו עובדות שוות במרכאות לגברים, אבל למעשה זה לא שווה, כי פשוט קיבלנו עוד יותר נטל. אז היום אני חושבת שנשים מתמודדות עם הרבה יותר לחץ, הרבה יותר עומס מאי פעם. בתור נשים אנחנו אינטליגנטיות, יש לנו מוטיבציה, יש לנו כוח סבל מאוד גבוה, אנחנו יודעות בדיוק מה אנחנו רוצות וחותרות למטרה שלנו, ואנחנו נשים מאוד מאוד מצליחות גם בעסקים בגלל זה, גם בפוליטיקה בגלל זה. אני מאוד מאוד תומכת בנשים בפוליטיקה, כי אני חושבת שבפוליטיקה נשים הן הרבה פחות כזה עם האגו כמו גברים. שמעתי פעם מישהו אמר שעם כל המנהיגים של העולם היו נשים, לא היו יותר מלחמות. ואני יודעת שזה נשמע מצחיק, כי תמיד צוחקים על נשים שאנחנו כאילו רבות בינינו וכאלה, אבל אין אצלנו את העניין הזה של אגו, אנחנו רבות על שטויות. גברים רבים על דברים מהותיים ומוכנים ממש כאילו לפוצץ את העולם על זה שיש להם את האגו שלהם. ונשים באופן עקרוני הם פחות כאלה, ואני מאוד מסכימה שאם נשים היו שולטות בעולם אז לא היו מלחמות ודברים היו נראים הרבה יותר טוב. אבל עכשיו באמת סתרתי מהנושא. באמת היום יש הרבה יותר עומס על נשים, ונשים באמת צריכות להתמודד עם הרבה יותר. אז אני רוצה קצת לשתף אתכם עם איך אני עושה הכל, ואולי לתת לכם כמה טיפים מהחיים שלי שאולי יוכלו לעזור לכם. אני אדבר קודם כל על ההחלטה שלי לעזוב מקום עבודה מסודר ומקובל. מי שלא יודע או יודעת, אני עבדתי בעבודה ממשלתית, הייתה לי ממש עבודה נהדרת שמאוד מאוד מאוד אהבתי, אבל קיבלתי החלטה לעזוב בגלל ההצלחה של הערוץ שלי. אני ראיתי שתמיד רציתי לעסוק באיפור, תמיד רציתי לעשות את זה, אפילו אני אראה לכם מכתב באחד הוולוגים שלי, מצאתי כאן אצל אמא שלי מכתב ששלחתי לאמא שלי שהייתי בת אולי 14 וביקשתי ממנה בנסיעה שלה בארצות הברית לקנות לי את האודם הזה והזה והזה, וזה נורא הצחיק אותי כי אמרתי וואו, עברו כל כך הרבה שנים ושום דבר לא השתנה. אז כל החיים שלי ידעתי שאני אוהבת איפור ושאני רוצה איכשהו לעסוק בזה, אבל אף פעם לא חשבתי שזה יכול להיות מקצוע או אופציה, כי באתי מבית של הולכים לאוניברסיטה, לומדים תואר, לומדים תואר שני, תהיי רופאה, עורכת דין, משהו כזה. אז באמת הלכתי בערוץ המקובל הזה, ואני באמת באמת ממליצה עליו, כי אני חושבת שאוניברסיטה פיתחה אותי באופן אישי, בלי קשר למקצוע שלמדתי. אז יש לי תואר ראשון במנהל עסקים וכלכלה, וזה תואר שבאמת אני חושבת שלא משנה איזה תחום הייתי עוסקת בחיים, זה היה עוזר לי. והתואר השני שעשיתי זה תואר בלוחמה וטרור, שזה גם תחום שמאוד מעניין אותי, וזה הכיוון שחשבתי שאני הולכת לעסוק בו. אז קודם כל, אני חושבת שבתור נשים ובתור עצמה נשית, הדבר הראשון והכי חשוב שכולנו יכולות לעשות זה קודם כל לקבל באמת השכלה. אם אתם צעירות, תשקיעו בלימודים, כי זה הכוח שלנו, השכלה. אני תמיד מאמינה שידע זה כוח, והשכלה פותחת לנו דלתות לכל מיני
דברים. ההחלטה שלי לעזוב את המקום העבודה וללכת עם הערוץ יוטיוב הזה, זאת הייתה באמת החלטה אמיצה, כמו שאפשר להגיד, תמיד נוח לנו במקום הבטוח, אבל אני תמיד אומרת שתלכו עם הלב שלכם. כמובן שצריך לעשות החלטות נכונות בחיים, ולא סתם להגיד, אוקיי, אין לי כסף בבנק, אין לי חסכונות, אין לי בית, אין לי כלום, אבל בא לי לעבוד בקרקס, אז אני עוזבת את העבודה והולכת לעבוד בקרקס. אז לא, כמובן שצריך לעשות זה בהדרגה, ולעשות דברים גם וגם במקביל, כמו שאני עשיתי. כך אני בעצם עשיתי גם בזמן, במשך שנה וחצי שהיה לי את הערוץ, אני עבדתי במקום אחר, והייתי עוסקת בזה על הצד. אז כמובן שצריך לעשות החלטות נכונות, ולא סתם בא לי זהו. אבל אני לגמרי חושבת שצריך ללכת עם הלב, ואם יש תחום שאת חושבת, כל תחום שהוא יהיה, ואפילו אם את חושבת שזה כאילו במרכאות לא מקובל, או שאם ההורים שלך לא תומכים, או כל דבר כזה, אל תזניחי את זה, תמיד תפתחי את זה, בין אם זה בצד או תלכי על זה עם כל הכוח, אבל לגמרי אני חושבת שאישה צריכה לעשות מה שעושה לה טוב. כי בסופו של דבר החיים שלנו מתחלקים לשניים. בגדול, ברגע שאנחנו בערך בגילי, זה יש עבודה ויש משפחה וחברים, וצריך למצוא את האיזון בין שניהם, ואם יש אחד מהם שאת כל כך לא נהנית בהם, בין אם זה חיי חברה או משפחה או חיי עבודה, זה פשוט מוציא את הכל מחוץ לאיזון. אני מזל מאוזניים, אני אוהבת את הכל שיהיה באיזון. אז איך אני בעצם מצליחה ככה לאזן את הכל? הטיפ הכי גדול שלי לחיים, אני חושבת, זה אם את חושבת שאת רוצה לעשות משהו, או שיש לך חלום למשהו, אל תחכי למחר, אל תגידי מחר אני אעשה את זה. אותו דבר אם את לומדת למבחן, או אם יש איזשהו משהו שאת צריכה לעשות או שאת רוצה לעשות, אין טעם לדחות את זה למחר. תמיד הייתי כזאת, תמיד ידעתי שאם יש משהו שצריך לעשות, אני עושה אותו היום ועכשיו, וברגע שיש לי זמן, אני פשוט עושה את זה, כי ברגע שאת אומרת, אני אחכה שיהיה לי יום פנוי, אני אחכה שיהיה לי זמן, פנוי, זה פשוט לא קורה, כי תמיד יש משהו בחיים. ורציתי רגע לקחת שנייה בערוץ שלי, ובטח בגלל שזה יום האישה הבינלאומי, לקחת רגע פאוז, ושכל אישה שצופה בי תחשוב רגע לעצמה, האם היא שמחה עם איפה שהיא נמצאת בחיים שלה, מבחינת עבודה, משפחה, לימודים, כל מה שזה לא יהיה, והאם את עושה דברים שאת רוצה לעשות, ולא דברים שהחברה שלך רוצה שתעשי, או שההורים שלך רוצים שתעשי, או אם בעלך, שאני סולדת את המילה הזאת, בעלך, הבן זוג שלך רוצה שתעשי. אני חושבת שהאושר של כל משפחה, הוא בא מסביב לאושר של האימא, של האישה במשפחה, ודבר ראשון, הכי חשוב, אם את רוצה לעשות טוב למשפחה שלך, את צריכה לעשות טוב לעצמך. אז זה הטיפ הקטן שאני רוצה לתת לכם לכבוד יום האישה הבינלאומי השנה. אני אשמח, כמו שאמרתי, לשמוע את הטיפים שלכם, את המחשבות שלכם, מה יש לכם להגיד. אז אני אוהבת אתכם מלא, אני מקווה שנהניתם מהסרטון הקצת שונה הזה, ונתראה בסרטון הבא. ביי!